חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? הטיפ שלי אליכם היום הוא לשמר פעולות מוצלחות. הרבה מאוד בעלי עסקים זונחים, ממש זונחים, זאת אומרת הם עושים איזושהי פעולה מוצלחת, עשו איזשהם פליירים, פרסום בפייסבוק, לא יודע, משלוח אס-אמסים, משלוח בדואר אלקטרוני או משהו כזה, היה מוצלח, ואז הם הלכו פשוט וניסו עוד דברים. ואז הם זנחו בעצם את הפעולה המוצלחת שהביאה להם את הלידים, שהביאה להם את העבודה. אחד הדברים הכי חשובים זה פשוט להסתכל על הגרף ההכנסות שלכם בשנה האחרונה, בסדר? לראות איפה היו הפיקים למעלה, ואז לשאול את עצמכם מה עשיתי שם, בסדר? זאת השאלה, מה עשיתי שם שהביא אותי לעלייה הזאת? זאת אומרת, איזה פעולות ביצעתי? מה עשיתי? מה היה מוצלח באותו חודש? זאת דרך מדהימה להצלחה, פשוט לשמר, למצוא את הפעולות המוצלחות לאורך הזמן, לשמר אותם, להחזיר אותם אם זנחתם, ואז בום! הכל יהיה מעולה, שיהיה לכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.